תגיד, תגיד. קביע בן מעלה ללומר, הסתכל בשלושה דברים, אין אתה בא לידי עבר האדם, מאין באת, ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון. מאין באת, מתפסוך, ולאן אתה הולך, למקום רמוות עולה, ולפני מי אתה עתיד לתן דין וחשבון, לפני מלך מלכי המלכים, הקדוש ברוך הוא, אדוני נתן, אדוני לקח, יהי שם, אדוני מבורך, מעתה ועד עולם. גדל והתקדל שמי רבה, בעלמא דבר אחרות וימלך מלכותי ויצמח פורקנה ויקרב משיחי, חי יכון ומכון וחי בכל בית ישראל, בהגבה ובזמן קריב, אמרו אמן. אמן, יהיה שמי רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה. יהיה שלמה רבה מבורך לעולם ולעלמי עלמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמד קוצה ברכו. אמן. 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 בשם מדינת ישראל, צבא הגנה לישראל, החיילים שעבדו פה בקיבוץ על מנת לתת לכם כבוד וזקה. עשינו כל מה שיכולנו על מנת לכבד אתכם. אנחנו מבקשים סליחה, מחילה וכפרה אם לא נהגנו בכבוד הנכון. כל מה שעשינו, עשינו כמיטב יכולתנו על מנת לכבד אתכם. מחו לכם, מחו לכם, מחו לכם.